יכול לספר לנו על הליווי שיש לך בתוכנית, על המנטורים? התוכנית נותנת ליווי בכמה רבדים. יש את השלושה שמובילים את התוכנית. טלי, אלה ויוחאי מלווים אותנו בכל רגע. בכל התלבטות אנחנו תמיד יכולים להתקשר, לשאול, לשלוח הודעה, להיפגש במפגש זום. הם יודעים לפנות את הזמן שלהם. הם לא מתפשרים על שום דבר. הם שואלים אותנו את השאלות הכי חדות וקשות כדי שנגיע באמת לטופ ולמצוינות שלנו. מעבר לזה, יש לי מנהל שאני עושה לו שדואינג. אנחנו מגיעים אחת לכמה זמן, לצפות בלנהל בית ספר, ולהתלוות עליו לכל מה שעושה. מפגישה בעירייה, דרך פגישות עם אנשי צוות, תכנון של כאן ועכשיו, תכנון אסטרטגי שנים קדימה. זה תהליך מדהים, מאפשר לי גם לראות וללמוד, וגם להסתכל על עצמי ואיפה אני בתוך כל התהליך הזה. שזה מבחינתי החוויה הכי גדולה בקורס. מעבר לדבר הזה, על השדואינג, יש לי עוד מנהלת שמלווה אותנו בכתיבת האני מאמין שלנו, החלום החינוכי שנרצה להוביל.